טונים בינאורליים. זה משהו מאוד מאוד מדליק, וזה טרנד שהוא רץ בשנים האחרונות ותופס תאוצה, נושאים יותר ויותר מחקרים על הטונים האלה. מישהו גילה את הטונים האלה בטעות ב-1873 אם אני לא טועה. הוא עשה כל מיני ניסיונות, הוא בכלל היה חזאי תחזית מזג האוויר, והוא סתם עשה איזשהו ניסוי, הוא שם מישהו בחדר, השמיע לו באוזן אחת צליל אחד, באוזן שנייה השמיע לו צליל אחר, כאשר הצליל השני היה די דומה אבל לא אותו דבר. יש הפרש של כמה הרץ ביניהם. ומה שהוא ראה זה שא' במקום לשמוע צליל אחיד, כי כשמשמיעים לכם צליל אחד אז זה בדרך כלל נשמע כזה, אז במקום לשמוע צליל אחד, מי ששמע את זה הוא שמע פעימות, הוא שמע כאלה, וגם אחר כך כשהתחילו לחקור את זה עם ה-EEG, עם גלי המוח, אז גילו שבעצם המוח כשהוא שומע צליל שונה בשתי האוזניים, מה שהוא שומע זה רק את ההפרש בין שני הצלילים, נכון, ומה שיפה זה שזה מתחיל להתפשט במוח וזה משנה את התדר של כל גלי המוח. זאת אומרת, אם אני עכשיו, ויש לנו כמה תדרי מוח, ממש לא רואים את זה פה טוב בזה, אבל יש לנו חמישה תדרי מוח, כאשר לאחרונה גילו גם איזשהו תדר שישי ואולי גם שביעי בקצוות, אבל העיקריים אלה הם, ויש לנו תדרים שהם נמוכים, תדרי דלטה וטטה שהם בדרך כלל בזמן של אחד מהם זה של חלום לא מודע, כשאנחנו סוג של מאבדים הכרה, שינה ללא חלום, ואחד מהם הטטה הוא בזמן של חלימה, בזמן של rapid eye movement, כשיש לנו תזוזת עיניים מהירה, וכשאנחנו חולמים זה התדר של הגלי מוח שלנו. ויש לנו אלפא, בטא וגמא שהם בזמן עירות, כאשר אלפא זה כשאנחנו רגועים, בטא זה בעירות מלאה, וגמא בעצם זה תדר נורא מהיר שהוא מצביע על סוג של מצב גאונות, כי זה גם בדרך כלל תדר שגורם לשתי ההמיספרות להיות בסינכרון, וכששתי ההמיספרות הן בסינכרון אז זה מצב של גאונות, כי המוח הוא כאילו הכי אפקטיבי, הכי יעיל. אז מה שגילו זה שגם אם בן אדם נמצא נגיד בבטא, הוא ערני לחלוטין והוא פעיל והכל, אם השמיעו לו תדר של תטא, הוא התחיל להיכנס לחלימה, זאת אומרת הוא נרדם והתחיל להיכנס לחלימה. אז זה טונים בינאורליים, אז היום הרבה משתמשים בהם במדיטציות למשל, או גם יש לחקר חוץ גופני, אני למשל משתמשת בתדרים בינאורליים, כי זה עוזר. זה כלי עזר שמכניס אותנו לאיזושהי סיטואציה הרבה יותר מהר מאשר שהיינו נכנסים לזה לבד. אז אם משתמשים בזה למשל למדיטציה, אז נכנסים הרבה יותר מהר למצב המדיטטיבי, לטרנס הזה, מאשר בלי הטונים הבינאורליים.